שלום, אני בדקות הקרובות אנסה להדגים לכם כיצד להוריד את מערכת אופיס למחשב שלכם, האופיס החדש ביותר, אופיס 2016. כידוע, או בעצם שלא כידוע, לכל איש חינוך שמחזיק בסיסמה בהזדהות של משרד החינוך, יש אפשרות להוריד ל5 מכשירים את מערכת האופיס החדשה המלאה למחשב שלו, לסלולרי, למחשב בבית, למחשב הנייד ולכל מקום. אני הולך להדגים לכם איך אנחנו עושים את זה. אז תחילה אנחנו ניכנס לפורטל עובדי הוראה. נכתוב בגוגל פורטל עובדי הוראה. בתוך הפורטל מוכר לנו המערכת שבה אנחנו רואים את תלושי משכורת, פרטים אישיים וכו'. יש לנו כאן את יונת הדואר. אנחנו נלחץ ואנחנו מגיעים לאוטלוק, לדואר שלנו במשרד החינוך. מה זה דואר במשרד החינוך? אם תוכלו לראות כאן את הפרטים האישיים שלכם ביונת הדואר, וכאן אתם יכולים לראות את המייל שלכם, מייל הארגוני שלכם שהונפק לכם על ידי משרד החינוך. אתם תזדקקו לו, אז זכרו היכן אתם יכולים לראות אותו, או אפילו העתיקו אותו לדף מסוים או לאיזשהו מקום שתצטרכו בעוד כמה זמן גם להשתמש בו בהתקנה של האופיס. אנחנו נמשיך מכאן ונלחץ על אופיס 365. בדף שנפתח אנחנו רואים בעצם את כל האפשרויות אונליין של אופיס. כן, אתם רואים יש פה את כל האפשרויות, גם אפשר להשתמש בוורד, בפאורפוינט וכו'. חלק מכם, אולי כולם, יקבלו הודעה קופצת, כמו שאתם רואים פה, did you know? מפה אתם יכולים בעצם להוריד את האופיס. אבל אפשרות נוספת להוריד את האופיס, מי שלא מקבל את ההודעה האוטומטית הזאת, לאחר שנכנסנו לאופיס 365, אנחנו מקבלים פה התקן את אופיס 2016, לוחצים על ההתקנה והקובץ מתחיל לרדת. אנחנו עושים שמירה, ומרגע זה אנחנו מקבלים את ההוראות כבר ממערכת האופיס כיצד להתקין אותה למחשב שלנו. אז הורדנו את הקובץ לכאן, אנחנו נפעיל אותו, אנחנו נאשר את ההתקנה, אוקיי? ומיד אחר כך אנחנו נשאל נצטרך להזין את הנתונים שלנו. אז אחד הנתונים החשובים זה המייל הארגוני שראינו אותו קודם, הסיומת שלו זה חינוך.m.k12il, והסיסמה שלכם היא אותה סיסמה של ההזדהות במשרד החינוך. אז בצעו את כל השיח שתתבקשו לעשות, ומזל טוב, יש לכם אופיס 365, אופיס 2016 אצלכם במחשב.